מוזר. שמעתי על החבלת הזאת עכשיו, שרוצים לעשות להם תורח אף? אז בואי אני אספר לך. בואי אני אספר לך. איזה אבו ג'יאד, לא יודע איך קוראים לבת זאת הזאת. היא באה לעשות פיגוע התאבדות, אוקיי? אנחנו סגורים רגע על המטרה שהם... היא יצאה מהבית במטרה להתפוצץ, אוקיי? לא בקטע של אנחנו הולכים לנאפיס בארבע לפנות בוקר, בקטע של להתפוצץ באמת, אוקיי? פיצצה את כל האוטו שלה בבלוני גז. איזה אישה. כל כך אישה. זה מקום חגורת נפץ, אני אשים כמה מכונות כביסה מאחורה. יצא, בטעות עצר אותה שוטר, כי משהו נראה לא חשוד עם אישה עם כפייה שנוסעת עם מלא בלוני גז באוטו. כאילו... כמה כנפי את הולכת להכין, גברת, אני לא... בדרך לאיזה ירידת, מה קורה פה? עצר אותה, דיבר איתה, הבין שמשהו חשוד, היא קלטה שהוא עלה עליה, כי מאוד קשה לשקר שהרכב שלך מלא בבלוני גז. למה זה? היא גם כולה עם כפייה, איך היא תפתה אותו? אמרו לך שאתה, אופה, צי מהאוטו, צי מהאוטו! לא אמרו לי שום דבר, צי מהאוטו! ואז ברגע של פאניקה, היא פשוט הפעילה את המטען, התפוצצה, הוא נפצע מאוד קשה בפנים, אבל לא קשה כמוה. היא נפצעה יותר קשה מהפיגוע ההתאבדות. אני מספח עם עובדות שקרו במדינה, אוקיי? היא נפצעה ממש ממש קשה, השוטר היה במצב יותר טוב, תודה לאל, אוקיי? וכחלק מההתפוצצות הכללית, היא הפכה לוולדמורט. אוקיי, זה מה שקרה בעצם, פחות או יותר. במושגים טכניים, אוקיי? זה הבא לקרוא! פוצצה שם. ונכנסה לכלא, אוקיי? כי אצלנו אתם יודעים כזה, לא התכוון, נכון? אז לא באמת רצית להרוג, נכון? יש אנשים שזה מגיע למאוחר, זה גם בסדר. נכנסה לכלא, עשו לה ניתוחים לגרום לה שהיא תצליח לנשום. אין לי מושג למה, אגב. אני הייתי פשוט נותן לה מחרחר באיזה בור, אבל סבבה. החליטו שזה מה שהם רוצים לעשות. ואז ניתוח ראשון עשו, ניתוח שני עשו, ואז היא אמרה, בואנה, יש פה אווירה שהם מחלקים ניתוחים. מה קורה, גל? אני נושמת סבבה כבר מהניתוח הראשון, מה... יאללה, בוא נלך על כל הקופה, נעשה אולין, אני רוצה פאקינג אף. ומדינת ישראל בהתחלה אמרה, לא! לא! אוקיי. כשאת אומרת אף, כמה אף את רוצה? מלא אף או כזה... רומי פרנקל, איך את רוצה? ועכשיו המדינה צריכה לממן לה ניתוח אף, קוסמטי, שיהיה לה אף פשוט. אתם מבינים מה אני אדבר איתכם? אתם מבינים מה אני אדבר איתכם? במקום לשבור עליה קורקינט, אנחנו מממנים לה ניתוח אף. כאילו, הפחד הכי גדול שלי זה שבחורות פשוט יתחילו לראות ברחובות, ואני צריכה ציצי, ואני אעבירה, מסוכן מאוד. מסוכן, בעוד כזה, כמה צריך להרוג בשביל שפתיים? זה קצת. זה כזה לפצוע קשה, נכון? לא חייב. לא יודע, רק איתן, תדע מזרע הזה.